שמחה, תתיר צהובה, קבל רינת עמך סבנו, תרנו תרנו נוח. מי אלך? חיים טובים? טובים? ענה בכוח גדולת ימינך, תתיוצא רובה, קבל רינת עמך סבנו. ילך למיטה, למיטה, ואני אלך, ואני אל אלך, חיים טובים, חיים תרנו רינת ושלום, ושלום. Last time, three times, וחליפתי, לחכתי גדולת ימינך, תתיוצא רובה, קבל רינת עמך סבנו, תרנו נורא, הגיבור דרוש להיחמותך, כבבת שמרן, בחר תרן, רחמי צדקתך. זאת כפרותך, זאת אתה נבוא, ילך לקביתה. צעקתנו יורדך, תעלומות יורדך, תעלומות. דחו בה. תמווי. אתה יודע איך הם נקראות? שירה! ענה בכל המבורגר על האש בבקשה? שים איזה כמה חתיכות? אתה תרצה תרנו תרנו נו זה בשבילך? זה בשבילו! בשבילו רוצה אשר, רוצה ללכת כל הלול! עוד אחר! עוד אחר! נקסט! ענה בכל גדולת ימינך, תתיוצא מורה. לא, לא קרוב, לא קרוב. לא קרוב כבר! אני קרוב. הגיבור דרוש להיחמותך, כבבת שמרן, בחר תרן, רחמי צדקתך. זוכרי דושותיך
נשמותינו קבל ושמע צעקתנו הסורתי שלנו, הכפרות, מנהג הכפרות הידוע בעם ישראל, שבאים ופודים כפרות את התרנגולים, שהם ילכו למיטה ואנחנו ילך לחיים טובים ארוכים ולשלום. יש פה קהילה מדהימה, כל שנה מתכנסים פה, אתם יכולים לראות, באים כמובן, זה חוויה שלמה, זה לא רק הכפרות, זה חוויה שלמה, אווירה של משפחתית. תרנו לנו זוכרי קדושתך שבתך